הורדת וורדפרס. בשיעור הקרוב אנחנו נראה מאיפה אנחנו מורידים את הוורדפרס, כדי שנוכל בשלב מאוחר יותר להתקין אותו על השרת. שימו לב שבשיעור הקודם עשינו התקנה אוטומטית, לא היינו צריכים שום דבר שיהיה לנו במחשב כדי שיהיה וורדפרס, בשיעור הזה ובשיעורים הקרובים אנחנו ממש מתעסקים בהתקנה. דבר ראשון, בתוך וורדפרס בעברית, הכפתור הכתום שמלווה אותי כמעט בכל עמוד הוא כפתור להורדת הגרסה האחרונה של וורדפרס. אני יכול למצוא גרסאות ישנות יותר להורדה, אני לא מוצא בזה טעם, אבל אם אתם מתעקשים או אם אתם חייבים אתם יכולים למצוא. אני אלחץ על הכפתור הכתום. האם ברצונך לפתוח או לשמור? אני אבקש ממנו לשמור. אתם רואים? זה יורד ממש ממש מהר. זהו, הורדתי wordpress למחשב, אני אציג את ההורדה. יש לי קובץ זיפ, שאותו אני אצטרך מאוחר יותר את התוכן שלו לעלות לשרת. שימו לב, שוב, זו לא תוכנה, אין לי מה להתקין אותה על המחשב. המחשב הוא בסך הכל תחנת מעבר לוורדפרס, בין זה שהורדתי אותו לבין זה שאני מעלה אותו לשרת. אז כרגע יש לי את הוורדפרס על המחשב, בשיעור הבא אני אקח את כל הקבצים האלה ואני אעלה אותם לשרת שלי.